היי לכם, ברוכים השבים. שמי עפרי פוקס, ואני רוצה לתת לכם מתנה לכבוד ולנטיינס דיי. ולנטיינס דיי כמובן הוא יום מומצא שכזה, אבל הוא יום שחוגג אהבה, וככזה אני לא יכולתי שלא להתייחס אליו. אז לכבוד יום האהבה הנוצרי, אני מזמינה אתכם לחגוג רגע אהבה כלפי עצמכם. ואהבה כלפי עצמנו היא משהו שהוא קצת, בעיניי היום, קצת overrated, או לא overrated כמובן, אנחנו, זה משהו שהוא מתבקש, אבל אהבה כלפי עצמנו היא בעצם היכולת שלנו, כמו שאני רואה את זה, לחיות עם עצמנו בצורה אורגנית, נעימה, נינוחה. אהבה כלפי עצמנו היא היעדר שיפוטיות וביקורת, ויכולת להכיל את מי שאנחנו. ואני מזמינה אתכם לתרגל את המדיטציה הזאת בשביל החיבור העצמי הזה, כדי לאפשר לעצמכם בסיס יציב, פורה, קרקע מזינה ליצירה והגשמה. כי כשהקרקע יבשה ולא מוזנת באהבה, קשה מאוד להצמיח. אז בואו נצמח יחד. אז תניחו את כפות הרגליים שלכם אם אפשר, ואתם יושבים על כיסא לא מסוכלות, או אם אתם בישיבה מזרחית על רצפה או על מיטה כלשהי, אז כמובן תרגישו בנוח. אני מזמינה אתכם לקחת כמה נשימות עמוקות, שאיפה ארוכה דרך האף, להחזיק את האוויר בתוך הגוף, להרגיש רגע התרחבות בתוך הגוף. להתחיל להרגיש את הדחיפה העדינה של האוויר, את הגוף שלנו החוצה ואת החלל הגדול שיש לנו בתוך הגוף פנימה. ובהוצאת האוויר הארוכה נרוקן את הכל דרך הפה. ושוב, שאיפה עמוקה, נסו לראות. אתם יכולים להרגיש את האוויר עולה מבטן האדמה דרך כפות הרגליים, במעלה הרגליים, דרך עצם הזנב, במעלה עמוד השדרה ומוחזק רגע בקודקוד הראש. תרגישו את ההתרחבות, את ההתמלאות. כל תא ותא מקבל את האנרגיה החדשה והמזינה, ועם הוצאת האוויר מהפה, לרוקן. וכל מה שלא משרת אתכם ברגע הזה, כל מחשבה, כל דאגה, כל פחד, כל מה שלא רלוונטי לכאן ועכשיו, מוזמן להתנקז מעצם הזנב חזרה לבטן האדמה. בואו ניקח עוד שאיפה אחת כזאת ארוכה ועמוקה. נחזיק אותה בגוף. ונוציא את כל האוויר. נמיס את עצמנו אל תוך המושב. אז אני מזמינה אתכם רגע לעצור. ולנשום. ורק להעביר את הפוקוס אל בית החזה. אם נוח לכם, תניחו את כפות הידיים על בית החזה פרוסות, ותרגישו את הלב שלכם, מרחיב לכם את בית החזה ומרוקן, ממלא לכם אותו ומקווץ, מאפשר ומצמצם. כמה קסם יש בלב שלכם שמבצע פעולות בלי מחשבה? בלי הכוונה. כמה תודה אפשר להכיר ולהוקיר על הדבר הזה שנקרא הגוף שלכם מהזה הרגע. הדבר הזה שמחזיק אתכם, שמחיה אתכם, שמזין אתכם, שמאפשר לכם להיות. אני מזמינה אתכם לפתוח את הראש, תרתי משמע. לאפשר לאנרגיה, שבואו נקרא לה, לשם התרגול, אנרגיה של אהבה, לחלחל מהאינסוף, מהקוסמוס, מהשמיים, מאיפשהו מלמעלה, מטה-מטה, כמו עננה דקיקה, שיורדת מטה, ומתחילה ללטף אתכם מקודקוד הראש פנימה. תבדקו עם עצמכם מה זה אומר לכם אנרגיה של אהבה.
שנכנסת פנימה. במקביל לפעפוע של האנרגיה הזאת, ינסו להיזכר במישהו או במשהו שמעורר בכם את הרגש הזה שנקרא אהבה. כמה קל זה להיזכר במישהו או משהו שאנחנו אוהבים. אולי זה ילד, אולי זה הורה, אולי זה כלבלב, אולי זה עצמכם. אבל הרגש הזה הוא חסר הסבר, הוא חסר תיאור, אבל כולנו יודעים איך הוא מרגיש. אז תזכרו בדבר הזה ונסו לראות אם זה מתכתב עם האנרגיה הזאת שיורדת דרככם. אולי האנרגיה הזאת היא יותר רחבה, יותר מאפשרת. אולי הרגע שלכם יותר רחב ויותר מאפשר, ונסו ליצור את הסינכרון הזה בין שני התדרים האלה, התדר השלם והמושלם שנמצא ביקום שהוא תדר אהבה, כי זה כל מה שיש בחוץ, והתדר שנמצא בתוככם. והחיבור הזה שמה שקיים בתוככם ומה שיוצא מלמעלה מאפשר לאנרגיה הזאת של אהבה לגדול בכם. לגדול ולגדול ולהתרחב ולהגיע לכל תא ותא. ואם יש בכם בגוף כרגע תאים שמרגישים לכם פחות חזקים, אולי חולים, אולי במצוקה, יכול להיות שזה תאים שקשורים למצב הפיזי שלכם, ויכול להיות שזה תאים שקשורים למצב הרגשי או הנפשי שלכם, תאים אנרגטיים. אז קחו את הכוח הזה שנמצא מלמעלה, ואת הכוח שקיים בתוככם, ותשלחו את האנרגיה הזאת לאותם תאים. תנו לאנרגיה הזאת שזה אנרגיית ההחלמה המושלמת ביותר, התרופה המושלמת ביותר. מחקרים מראים את הכוח של האבל להחלים ולרפא. תשלחו אותה לתאים. לאותם תאים שאתם יודעים בדיוק איכן הם נמצאים. ואם אתם לא יודעים, התת מודע שלכם יודע, אז רק תייצרו כוונה ותשלחו. והיופי בתדר של אהבה, כמו כל תדר אחר, הוא שדומה מושך דומה. אז ככל שאתם מייצרים את הדבר הזה בתוככם, יש עוד ממנו, כמו מעיין שופע שלא נגמר לעולם. אז האנרגיה של האהבה הזאת היא ממשיכה לנזרום מתוככם החוצה, וממשיכה לזרום מלמעלה אליכם פנימה. אז המאגר הזה לא נגמר, הוא רק גדל וגדל וגדל. אז כל תא ותא בגוף שלכם מקבל את התדר הזה, ואתם כל כך מלאים בו, שמתוך הלב שלכם אתם מתחילים להוציא אותו החוצה. ותתחילו לראות את המעגל שקרוב אליכם, איך אתם שולחים החוצה את תדר האהבה לכל האנשים שקרובים אליכם. ותתחילו לראות אחרי המעגל הראשון, איך אתם שולחים את האנרגיה הזאת למעגל השני, אולי של מכרים, אולי של אנשים שהם פחות חברים. האם אפשר לשלוח את התדר הזה החוצה גם למעגל שלישי ורביעי ואנשים זרים לחלוטין? כי יש כל כך הרבה שקיים בתוככם כרגע. כשהתדר הזה קיים בתוככם, תנסו לראות אם אתם יכולים להעלות בזיכרונכם את הזיכרון של הרגע הזה שבו אתם הרגשתם שאתם גאים בעצמכם. שבו הצלחתם, שבו השגתם, שבו התמודדתם. קחו את הזיכרון הזה ותכניסו אותו אל הלב ותחברו אותו אל תדר של אהבה. ונסו להיזכר בזיכרון אחר, שבו הרגשתם התרגשות גדולה מאוד. תרגיש את ההתרגשות הזאת של האירוע, הסיטואציה שבו הייתם. וקחו את הזיכרון הזה ותחברו את זה לתוך הלב שלכם, אל תדר של אהבה, ותראו איך כמו זיקוקי דינור, זה מתפוצץ עוד יותר. ותזכרו בעוד זיכרון שמשמח אתכם, חוויה משמחת. תזכרו בה, תזכרו ברגע שזה העלה בכם, תמשכו את הפנים אל הלב שלכם, עוד פיצוץ קל של זיקוקי דינור בתוך הלב שלכם.
ונסו למצוא עוד זיכרון כזה של אירוע משמח, ועוד זיכרון של אירוע שבו אתם גאים בעצמכם, ועוד זיכרון של התרגשות, ושל חמלה, ושל שמחה, ושל פרפרים, אולי אירוע רומנטי, אולי אירוע אינטימי, אולי הפתעה ששמחה אתכם. נסו לזכר בכל הזיכרונות האלה שקופצים כמו זיקוקי דינור, כמו פופקורן של זיקוקים, ותקחו כל אחד ואחד אל תוך הלב ותראו את החיבור אל התדר של האהבה שהוא אתם. ותנו לזה לגדול ותנו לזה להיות. ההתרחבות הזאת של תדר האהבה שנמצא בתוך הגוף שלכם, זה הבסיס של מי שאתם במקור. מעבר לפחד, מעבר לחרדות, מעבר לחששות, מעבר למחשבות התורדניות. זה מי שאתם. ככה באתם לעולם הזה. ולכן כשאנחנו מדברים על לאהוב את עצמנו וללמוד לאהוב את עצמנו, אני אומרת, אין מה ללמוד לאהוב. יש את הבסיס. הבסיס הוא אהבה. הבסיס הוא שאנחנו אהבה. וככאלה אנחנו אוהבים את עצמנו מעצם היותנו. וככאלה אנחנו אוהבים את כל מי שסביבנו מעצם היותנו. ואם זה הבסיס שממנו אנחנו פועלים וחושבים וקיימים, איך אפשר שלא להצליח? איך אפשר שלא להתקדם? איך אפשר שלא לגדול? וכשאנחנו הבסיס שהוא אהבה, גם במקומות שבהם אנחנו פחות מצליחים, יותר מאותגרים, מרגישים שאנחנו הולכים אחורה, אנחנו יכולים להסתכל על זה כחוויה מעצימה, כחוויה שבה הבסיס כל כך חזק, שאין לנו מה לשפוט ואין לנו מה לבקר ואין לנו מה להסתכל במבט מקובץ, אלא להפך, מתוך התרחבות והתעצמות וגדילה, אנחנו יכולים רק להכיל את עצמנו, כמו ילד שמנסה ללכת פעם אחרי פעם, אנחנו רק מסתכלים עליו בחיוך ובחמלה וההבנה וידיעה, שעוד פעם ועוד פעמיים, והנה אתה כבר הולך. רק תמשיך בדרך, תמשיך לנסות. אז ברגע הזה שבו אתם יודעים, שבו אתם זוכרים את האהבה שקיימת בתוכם ואת היכולת שלכם ליצור אותה בכל רגע ורגע, בכל המקומות שבהם אתם מרגישים שנפלתם ושכחתם מי אתם ומה אתם, אני מזמינה אתכם לזכור שאתם אהבה.